היום משחקים את האתגר? בחיים לא אמרתי לך. בחיים לא אמרתי לך? נו. איך יפה לך קרחת. מה? אין בעיה. זה מעולה. אני בחיים לא אמרתי לך שיפה לך רד גבה. רגע. מה ההבדל? בחיים לא אמרתי לך שיפה לך. מה ההבדלי? רועי רשום על כל המצח. בחיים לא. מצחיק אותך. אתה יודע מה בחיים לא אמרתי לך? מה? שיפה לך שיני ארנב גדולות כאלו. אין בעיה. אני עדיין מנסה לראות מה שונה בך. בחיים לא אמרתי לך שאני אוהב את החיוך הרחב שלך. בחיים לא ראיתי אותך מחייך ככה. יפה לך, תמשיך. וואי, אתה יודע מה בחיים לא אמרתי לך? מה? איך יפה לך שאתה נבוך, שאתה נהיה ממש אדום. אתה דומה לבוב ספוג. איך הדבש אלגנטי? מה? מה אני זורם איתך? מושלם. ככה אני מדמיין אותך בחלומות.